הרימון, כתבה ריקי זקן. הרימון היום שמח, על העץ אדום זורח. כתר על ראשו, התקשט לכבוד חגו. שמח הרימון, בביתנו חבוי מטמון, גרגירים המון. קטנטנים ואדומים, אחד אחד אותם מפריד. הרימון היום שמח, משאלה וברכה שולח. מתוך ביתנו האדומה, גרגר ועוד גרגר, מאחל שנה קסומה. שנהיה מלאים במעשים טובים ממון, כגרגירי הרימון.